הם חושדים בי, הם יעלו עלי בטוח. יש להם לחשוד בך. מה זה מה יש להם לחשוד בי? זה בדיקת DNA. מה, אתה חושב שאני אעבור את זה? זה לא יעבוד, אתה מבין את זה, נכון? ועד שהם יגלו את זה, אני אהיה איתם בארץ, לך תדע מה הם יעשו לי. ליקי, בדיקה כזאת לוקחת זמן. בינתיים בסם יקבל את כל הכסף שלו. אני אעלם להם. ואז אני אבוא לקחת אותך. עד שהם יקבלו תשובות, אנחנו נהיה כבר בקריבים. מה זה אנחנו? אני לא שוכח מי שנסחף בשבילי. חושב שכדאי שתלכי לי, כי כל זמן שאני דוד שלך, עדיף שלא יראו אותנו ככה, אה?